שלום ילדים, שמי אילנה, אני שמחה שהצטרפתם אליי. נושא השיעור שלנו היום הוא הסיפור סתם וילון מאת מיריק סניר. אז מה נעשה היום בשיעור? נקשיב לסיפור סתם וילון מאת מיריק סניר, נכתוב מילים מהסיפור, נקרא את הסיפור ביחד ונצא עם הילדה של הסיפור למסע בדמיון, ותוך כדי הקריאה נשחק במטפחת. אז לפני שנתחיל, בואו נראה מה הציוד שארצה שתביאו. תביאו עיפרון, מחברת, צבעים לצביעה, וגם ארצה שתביאו איזושהי חתיכת בד מכל סוג שתרצו. צעיף, מפית, אפילו בגד אהוב. תראו מה אני הבאתי. אני הבאתי צעיף. אז בואו ילדים, יש לכם זמן ללכת ולהביא את הדברים. אני מחכה לכם. יופי ילדים, אז אחרי שהבאתם את כל הציוד שדרוש לנו לשיעור, אנחנו יכולים להתחיל. זהו ילדים, הספר שלנו שאותו נקרא היום. בואו נתבונן בכריכה. מה אנו רואים בכריכה? מה אנחנו רואים באיור? אנחנו רואים וילון שתלוי על חלון. בואו נסתכל על הצבעים, על הגוונים של הוילון. חלק מהוילון הוא בגוון כחלחל. איזו מילה אתם שומעים במילה כחלחל? נכון, את המילה כחול. אז כחלחל זה כחול בהיר. וחלק מהוילון הוא בגוון תחלחל. איזו מילה שומעים? שומעים את המילה תחלת. אז תחלחל קצת יותר בהיר מתחלת. ו... אנחנו רואים גם חלק שהוא סגלגל. איזו מילה מסתתרת במילה סגלגל? נכון, סגול. סגלגל, בהיר יותר, בהיר מעט מסגול. אז זהו הוילון. אנחנו רואים גם ילדה, נכון? שפניה מופנים אל הוילון והיא מתבוננת על הוילון. שם הסיפור הוא סתם וילון, כך קוראים לספר. סתם וילון? מה זאת אומרת סתם וילון? למה שמישהו יבחר לספר סיפור על סתם וילון? חישבו על השאלה הזאת לאורך הסיפור. מדוע סתם וילון? ומי כתבה את הסיפור? מיריק סניר. ומי שאירה? אליאור סניר. עכשיו ילדים, במהלך השיעור יש לי כמה הפתעות אליכם. וההפתעה הראשונה, הזמנו את מיריק סניר לספר לכם את הסיפור. אז בואו נקשיב לסיפור שלה. שלום לכם, יקרים. אני מיריק סניר. אספר לכם סיפור קטן שכתבתי. קוראים לו סתם וילון. על החלון שבסלון תלו וילון עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של וילון. הרוח העיפה
הגשם הגיף. מן הווילון עשיתי צעיף, עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של צעיף. שמש נגלה, ירח עלה, מן הווילון עשיתי שמלה, עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של שמלה. כתר, רימון, צליל, פעמון, מן הווילון עשיתי ארמון, עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של ארמון. היי ילדה, פתאום שמעתי צאי מן הווילון. נבהלתי, וסבתא אמרה לא נורא, אין דבר, אבל בינתיים הכל כבר עבר, הצעיף, השמלה, הארמון, ונשאר רק וילון, סתם וילון. תודה. להתראות בסיפורים הבאים. אריק סניר, שסיפרה לנו כל כך יפה את הסיפור שלה וגם הציגה, מעניין מה דמיינתם בראשכם כששמעתם את הסיפור, איך דמיינתם את הילדה יוצרת כל מיני דברים עם הווילון. שמתם לב כשהקשבתם למילים שחוזרות על עצמם, למשפטים שחוזרים על עצמם? אני שמעתי כל הזמן את המילה יופי של וילון, יופי של וילון. ילדים, אני הייתי רוצה עכשיו שתכתבו במחברות שלכם כמה מילים שהופיעו בסיפור. אני מיד אומר לכם אותן. אם תכתבו את המילים האלה, יהיה לכם קל יותר לקרוא אחר כך ביחד איתי את הסיפור. אז לפניכם גם לוח של כל האותיות, שמי שזקוק לאותיות, לראות את האותיות, יוכל להעזר בו. אז בואו נכתוב את המילה הראשונה. הדבר הראשון שהילדה עשתה, קודם כל, היא ראתה על החלון יופי של וילון. בואו נכתוב ביחד וילון. אני כותבת וילון. גם אתם כתבו. מהווילון הזה הילדה עשתה יופי של צעיף. בואו נכתוב צעיף. צעיף כותבים באות עין. ועם פי סופית. כתבתם צעיף? יופי. הילדה הכינה או יצרה מהווילון, יצרה גם סמלה. נכתוב סמלה. סמלה כותבים בסין. סמלה, כתבתם? ולבסוף יצרה הילדה מן הווילון, זוכרים? ארמון, נכתוב ארמון. אז אלו המילים שלנו, בואו נקרא, נוודא שכתבתם כך, וילון. צעיף, סמלה, ארמון. יפה, עכשיו תוכלו לקרוא את הסיפור ביחד איתי בקלות ובקלילות. אז הנה הסיפור שלנו, מיד נפתח את הסיפור. אתם יודעים, אני רוצה שתשימו לב שחלק מהמילים
מסומנות במסגרת ורודה. את כל המילים שמסומנות במסגרת אתם מוזמנים לקרוא איתי בקול. מוכנים? בואו נתחיל. על החלון שבסלון תלוי וילון. קראו יחד איתי, תלוי וילון. עם קישוט כחלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של וילון. זוכרים ילדים את המילים מה מסתתר בכל אחת מהמילים? כחלחל, תחלחל, סגלגל, אלה גוונים בהירים יותר של כחול, תחלת וסגול. תסתכלו על הילדה שמתבוננת בוילון ורואה יופי של וילון. בואו נמשיך. הרוח העיף, הגשם הגיף, מן הוילון עשיתי צעיף. מי עשה? מה זה עשיתי? הסופרת? הילדה, אפשר לראות אותה בתמונה. שימו לב מה קרה. הרוח העיף, הגשם הגיף. אפשר לראות את הרוח ואת התנועה של הוילון באיור. רואים איך שהוילון אף? למה הכוונה הגשם הגיף? הגיף סגר. סגר כנראה את החלון, את התריס, הגשם. אולי מישהו בבית שיבחין בגשם שמתחיל לרדת סגר את החלון או את התריס. שימו לב מה אתם שומעים כשקראתי את המילים העיף, הגיף. שומעים ומרגישים, שומעים את הצלילים של הרוח, מרגישים את הרוח. וגם אפשר לראות באיור איך הוילון אף. אז הילדה שלנו עשתה לה צעיף. נמשיך לקרוא? עם קישוט כחלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של צעיף. זוכרים לקרוא איתי ביחד בכל את המילים שצבועות שמסומנות במסגרת? בואו נמשיך. שמש נגלה, ירח עלה. נגלה? מה זאת אומרת? השמש התגלתה, השמש הופיעה. אפשר להגיד שמש בזכר או בנקבה. ירח עלה, מן הוילון עשיתי סמלה. מה זאת אומרת ילדים? שמש עלה, ירח, שמש נגלה, סליחה, ירח עלה? השמש נגלית בבוקר, זורחת בבוקר, והירח עולה בערב. אז כל היום, מהבוקר, מאז שהשמש זרחה ועד הלילה שהירח עלה, הילדה שיחקה עם הוילון. ותראו כמה טוב לה והיא מאושרת, והביטו איזו סמלה יפה, סגלגלה היא עשתה מן הוילון. נמשיך לקרוא? עם קישוט כחלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של סמלה. כתר רימון, צליל פעמון, מן הוילון עשיתי ארמון. שימו לב איך הילדה שלנו שכבר עשתה צעיף וסמלה מדמיינת שהיא בארמון, משחקת כאילו שהיא מלכה או נסיכה. ושימו לב מה יש לה על הראש. כתר. הנה, גם לרימון יש כתר שמזכיר כתר של מלך, מלכה, נסיכה. לכן כתר רימון. צליל פעמון, אתם יכולים לראות את הפעמון שהיא מחזיקה בילדה. כן, למי היא מצלצלת? למי היא קוראת? נמשיך לקרוא. עם קישוט כחלחל, עם קישוט תחלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של ארמון. תראו כמה היא מאושרת. עכשיו ילדים, גם אתם רוצים לשחק? הרי הבאתם את חתיכת הבת שלכם, צעיף, בגד או מתפחת. אז בואו עכשיו גם אתם תשחקו כמו הילדה. תוכלו ליצור מן הבת שהבאתם כל מיני דברים. ולהשלים את המשפט ולכתוב
את מה שיצרתם. אז הנה, אתם תעתיקו את המשפט ותשלימו. מן הבת שלי עשיתי, תיצרו משהו ותכתבו את הדבר הראשון שיצרתם. וגם, בואו תיצרו עוד דבר וכתבו את הדבר השני שיצרתם. ואפילו, מעניין מה עוד יכולתם ליצור. אז תוכלו לכתוב וגם לצייר. אני נותנת לכם את הזמן לשחק, לכתוב ולצייר. בבקשה, ילדים. אז חזרנו ילדים, אני בטוחה שיצרתם דברים יפים וגם כתבתם, מאוד הייתי רוצה לדעת מה כתבתם. אתם פשוט תראו, תוכלו להראות לחברים שלכם בבית הספר או בבית, להורים. אני אראה לכם מה אני הצלחתי ליצור מן הצעיף, מן הבת שלי. אז הנה, מן הבת שלי, מן הצעיף, עשיתי כדור.
וגם הצלחתי לעשות נחש. נחש, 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 נחש. הלגלתי את הצעיף וכך הוא מתפתל. ואפילו הצלחתי לעשות מן הצעיף שלי מסכה, מסכה שטובה לתקופת הקורונה. הנה מסכה שמכסה את האף ואת הפה. אז זהו ילדים, זה מה שהצלחתי לעשות מהצעיף שלי. בואו נמשיך, היה משחק מעניין ונחמד, נכון ילדים? נמשיך עם הסיפור. היי, ילדה, פתאום שמעתי, צאי מן הוילון, נבהלתי. אוי, מה קרה לילדה שלנו? מישהו קרא לה לצאת מן הוילון. אנחנו לא יודעים מי זה היה, אבל אפשר לראות גם באיור שהילדה פתאום נבהלה. מישהו הפסיק את המשחק שלה, מישהו הפסיק אותה במסע הדמיון שלה, והיא נבהלה. וסבתא אמרה, לא נורא, אין דבר, אבל בינתיים הכל כבר עבר. הנה, תראו איך המילים של סבתא מרגיעות. לא נורא, אין דבר. תראו את הילדה שצמודה לסבתה וכנראה נרגעה. גם אתם מרגישים אם מישהו אומר לכם, לא נורא, אין דבר, כאשר משהו מכעיס אתכם או כואב לכם, גם אתם מרגישים שמילים כאלה מרגיעות אתכם? אני מקווה שכן. אבל שימו לב, אבל בינתיים הכל כבר עבר. מה עבר ילדים? זוכרים מה עבר? בואו נראה. הצעיף, קראו ביחד איתי, הצעיף, הסמלה, הארמון, ונשאר רק וילון, סתם וילון. אז עכשיו ילדים, אחרי ששמעתם את הסיפור, האם אתם גם חושבים שזה סתם וילון? שהוילון עבור הילדה היה סתם וילון? או שהוא דווקא היה משהו מיוחד? כי תראו איך בעזרת הוילון היא נכנסה לדמיון ושיחקה ויצרה כל מיני דברים. אז אולי זה סתם וילון שתלוי בסלון, אבל עבור הילדה הוא לא היה סתם וילון. עכשיו ילדים, הייתי רוצה שתכתבו. שימו לב למשפטים שתוכלו להשלים ובעזרתם לכתוב סיפור קטן. קרה לכם פעם שגם אתם שיחקתם במשהו, נהנתם, דמיינתם, אולי שיחקתם עם חבר, חברה, אח ואחות, ופתאום משהו הפריע לכם, משהו קטע את המשחק, מישהו אמר לכם להפסיק. מה קרה אז? איך הגבתם? האם נבהלתם? האם מישהו הרגיע אתכם, כמו הסבתא שהרגיע את הילדה בסיפור? והאם לאחר מכן, שנרגעתם, יכולתם להמשיך את המשחק שלכם? אז בואו תחשבו על כל הדברים האלה, ותוכלו לכתוב, הנה פתיחה, פעם כששיחקתי ב... ואז תוכלו להשלים ולכתוב במה שיחקתם, איך שיחקתם, עם מי שיחקתם, האם נהנתם. ואז ליצור בסיפור הפתעה, פתאום, מה קרה פתאום? משהו הפסיק את המשחק שלכם. ספרו מה קרה שם, מה הפסיק את המשחק, איך אתם הרגשתם, מה אמרו לכם. והאם אחר כך הצלחתם להמשיך את המשחק שלכם. אז הנה יש לכם זמן לכתוב במחברות שלכם, תוכלו כמובן גם לצייר. בבקשה, תתחילו ילדים.
חזרתי אליכם ילדים. אני מקווה שנהניתם לכתוב את הסיפור שלכם, וגם אם לא סיימתם לכתוב אותו או לצייר, תוכלו להמשיך לאחר השיעור, וכמובן להקריא אותו בכיתה לחברים שלכם, וגם בבית למשפחה. אני מקווה שנהניתם לקרוא ביחד איתי את הספר סתם וילון, שנהניתם גם מהאיורים היפים של הספר, ואני בטוחה שגם היה לכם קל לקרוא את המילים שכתבתם קודם במחברות שלכם. ועכשיו, ילדים, יש לי עוד הפתעה בשבילכם. אתם יודעים שאת הסיפור הזה, לסיפור הזה יש גם מנגינה. חיברו לסיפור מנגינה. ועכשיו אני רוצה שתאזינו לשיר. ויכול להיות שתוכלו כבר, מכיוון שאתם כבר מכירים את המילים, תוכלו לשיר ביחד עם עם ההקלטה שתשמעו. אז האזנה נעימה. החלון שבסלון תלוי וילון, על החלון שבסלון תלוי וילון, עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של וילון. הרוח העיף, הגשם הקיף, מן הבילון עשיתי צעיר. עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של צעיף. שמש נגלה, ירח עלה, מן הבילון עשיתי סמלה. עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של סמלה. כתר רימון, צליל פעמון, מן הבילון עשיתי ארמון. עם קישוט חלחל, עם קישוט חלחל, עם קישוט סגלגל, יופי של שמעתי, צאי מן הבילון. נבהלתי וסבתא אמרה, לא נורא, אין דבר, אבל בינתיים הכל כבר עבר. הצעיף, הסמלה, הארמון, ונשאר רק וילון, סתם וילון. נהניתם ילדים מהשיר? אני בטוחה שהצלחתם לשיר את השיר. אז זהו ילדים להיום, אנחנו נסכם מה עשינו היום. אז יצאנו למסע בדמיון בעקבות ילדה וסתם וילון, שלא היה סתם וילון עבורה, נכון? הקשבנו לסופרת מירי קסניר, מספרת את הסיפור שכתבה. כתבנו מילים מהסיפור שעזרו לכם בוודאי לקרוא את הסיפור. קראנו יחד את הסיפור. כתבנו חוויה אישית בעקבות הסיפור, והקשבנו לשיר היפה לסיום. אז זהו ילדים, תודה רבה לכם, אני מקווה שנהניתם, ולהתראות.